הכנה לשינה. זוהר לעם, הקדמת ספר הזוהר, מאמר עם מי אתה בשותפות, סעיף 64. כן, כל דבר של חוכמה נעשים רקיעים, עומדים בקיום שלם לפני עתיק יומין, והוא קורא להם שמיים חדשים. כלומר, שמיים מחודשים, שהם סתומים של סודות החוכמה העליונה, וכל שאר דברי תורה המתחדשים שאינם מחוכמה העליונה, עומדים לפני הקדוש ברוך הוא, ועולים ונעשים ארצות החיים, ויורדים ומתעטרים אל ארץ אחת, ומתחדש ונעשה הכל ארץ חדשה, מכוח הדבר ההוא שמתחדש בתורה.